כן, לסיום נמצאות איתנו דוקטור יעל ברוידה-בת, מנהלת משותפת של תנועת נשים עושות שלום, ואיתה נדיה חמדן, יושבת ראש נעמת מרחב הגליל, ויושבת ראש לובי נשים דרוזיות, חברה גם היא בנשים עושות שלום. הן מגיעות בכדי לשוחח איתנו על יום השלום, שהתרחש ב-22 בספטמבר בירושלים, ועל הפעילות של התנועה הנפלאה הזו, שהיא גם תנועת השטח הגדולה בישראל, הפועלת לכינון הסכם מדיני. ערב טוב, יעל ונדיה, שלום, שלום, מרחבה, מרחבה. אז קודם כל, אתם יודעים, אני חייבת לשאול אתכם, אתם התנועה הכי גדולה בעצם לכינון הסכם שלום מדיני בינינו לבין הפלסטינים, אממה, הממשלה הזאת חרתה על דגלה שהיא לא מדברת על ההבנות והסכם שלום עתידי בינינו לבין הפלסטינים, כי היא כנראה לא תסכים על שום דבר בתחום המדיני, אז בואו נשאיר את עניין הסטטוס קוו, סטטוס קוו, ניתן לדברים לזרום. עד כמה זה הופך את העבודה שלכם לעוד יותר קשה? זה הופך את העבודה שלנו בהחלט ליותר קשה, יותר מאתגרת, אבל אנחנו מכינות את הציבור הישראלי ומכינות את השטח. אם הציבור הישראלי יהיה מוכן, הציבור הישראלי יראה את הנכונות ואת הרצון, הממשלה זה מה שהיא תעשה, והיא תוכל להגיע גם להסכמות וגם להבנות. אנחנו רואות בממשלה באמת הרבה מאוד קשרים שנוצרים בין מפלגות, דברים שלא קרו בעבר, ואנחנו מכינות את הקרקע. זאת אומרת, בסופו של דבר, הממשלה הזאת תדע שהיא יכולה וצריכה לעשות הסכם, וזה יהיה גם לטובתה, כי זה מה שהציבור רוצה. ואולי תפתיע. עד כמה אתם באמת מרגישות שאולי באמת הנושא הזה בכלל ירד, עזבו מסדר היום של הממשלה, שאנחנו יודעים שהוא ירד כבר הרבה מאוד שנים מסדר היום של הממשלה, גם של הפלסטינים, אבל עד כמה הוא ירד בכלל מסדר היום שלנו, כישראלים וישראליות שחיים פה, זה לא מעניין אותנו, כן שתי מדינות, לא שתי מדינות, מה יהיה, מה לא יהיה, חוץ מאשר זה מעניין אותנו כשיש סבבי לחימה. אז אנחנו נזכרים שיש לנו שכנים, שאנחנו קצת לא מסתדרים איתם, ואנחנו צריכים רגע שנייה אולי להבין עד מתי זה יימשך. השאלה עד מתי נשאלת רק בסבבים האלה. המצב, קודם כל המצב הכלכלי, החברתי, הפוליטי בחברה הערבית בכלל והישראלית, פשוט מאוד, קשה מאוד. החברה הערבית בסיר לחץ, בסיר לחץ, ולא יודעים מתי סיר לחץ הזה יתפוצץ. כי גם האלימות חוגגת, גם המצב הכלכלי, גם החוק הלאום, ועוד ועוד כמה דברים, והממשלה יושנת בעמידה. לא מרגישים בכלל שיש ממשלה. גם הבחירות, הסבב של הבחירות בשנתיים האחרונות, כל חודשיים, שלושה יש בחירות, זה גם הוריד את כל המוטיבציה של האנשים. והמילה שלום פשוט נעלמה מהתודעה החברתית בכלל, והאמונה בזה. הבעיה שאין אמונה כבר בשלום. כן, יש כאילו חיים. אני רוצה... אבל זה התפקיד שלנו. כן, זה כאילו, אז אנחנו חיים ביחד, אז בסדר, אז שלום כבר לא יהיה איתם. יש איזשהו שקט מדומה, אני רוצה להגיד, במדינה. מין, אז פעם בכמה חודשים, או פעם בכמה שנים, יש סבב ואנחנו, כן, ננהל את הסכסוך. אנחנו באות ואומרות, זה לא המצב, זה פשוט לא המצב. המצב הוא שיש, אנחנו חיות בסכסוך, חיות וחיים בסכסוך מתמשך, שחייבים לפתור אותו, כי אנחנו לא יכולות ולא יכולים להמשיך מסבב לסבב. עכשיו, אני כן, אני מסכימה עם נדיה שיש, באמת יש קושי מאוד גדול. זה לא עניין חיים בסכסוך, אנחנו משלמות ומשלמים מחיר מאוד גבוה בסכסוך הזה. מאוד גבוה, וגם יש... מחיר מאוד גבוה. ויש אוכלוסיות שלמות, כמו למשל תושבות ותושבי עוטף עזה, שחיות בסכסוך ובמלחמה כבר 20 שנה כמעט. זאת אומרת, אצלם אין באמת שקט. גם אם לנו זה נדמה פה, כן, בתל אביב או בירושלים שיש שקט. ואנחנו, מה שאנחנו באות ואומרות, זה שהמצב הזה לא יכול להימשך. אי אפשר להמשיך מסכסוך לסכסוך. כשקמנו לפני 7 שנים אחרי צוק איתן, זה בעצם הייתה קבוצה של אמהות. חלק מהן, הילדים שלהם היו ממש לפני דקה בעזה. ואומרות, אי אפשר להמשיך ככה, וצריך להגיע להסכם מדיני, כי זה מה שיביא את השקט, את הביטחון, את התקווה, את העתיד הטוב יותר לנו, לילדים שלנו, לילדות שלנו, ולדורות הבאים. כן, אנחנו האמהות גם מפחדות לי, יש בין עוד... יש לו צו גיוס, והוא לא רוצה ללכת לצבא. הוא אומר, אמא, מה, כל הזמן צריכים ללחם, ללחם, אני לא רוצה להיות בצבא. גם מתלבטים, מה, הוא מתלבט, כן, לא, כן, לא. המצב הוא קשה, והעם הפלסטיני
הם לא יודעים מה קורה ברחוב הפלסטיני, גם ברחוב הפלסטיני נמאס להם, גם הם רוצות שלום. אנחנו בקשר עם נשים פלסטיניות, וכולן רוצות שלום, רוצות כבר זהו. אומרת, איפה הילדים שלנו? מה את עונה בעצם לבן שלך שבא ואומר לך, אמא, אני לא... מה? לא רוצה, מה? כשהבן שלך בא ואומר לך, אמא, אני לא רוצה. לא, לא? רוצה, לא רוצה, לא, לא צריך. באמת? כן. את חשבת שתגיעי למצב כזה שיום אחד הבן שלך יבוא ויגיד לך, אני לא מעוניין? הוא אמר לי כבר, הוא לא רוצה ללכת לצבא, אני לא רוצה להכריח אותו ללכת לצבא. הוא אומר לי, מה הולכים לעשות בצבא? נרחמים, נהרגים, וחוזרים, וחוזרים הם בטבות, אומרים לנו בערבית, הוא לא. הוא לא רוצה, הוא אומר לי, אני רוצה ללמוד, ורוצה לחיות חיים טובים, ואני רוצה לתת לו לחיות חיים טובים, לא רוצים עוד מלחמות. אם לא עושים הסכם שלום, אנחנו נמשיך להיות במצב הזה. אתם יודעים, פרופסור ישעיהו ליבוביץ' אמר את המשפט הידוע, הכיבוש משחית. בסופו של דבר, מי שחשב שהשליטה בשטחים בעם אחר לא תגלוש גם לסכסוך פה בינינו לבין עצמנו, קיבל אולי איזושהי, בוא נגיד, צלצול רגע הזהרה במבצע שומר חומות. שזה גם השנאה ואולי השיח המפלג והשיח הקיצוני שיש בין יהודים בינם לבין עצמם, וגם השיח שיש בין ערבים ליהודים בתוך המדינה הזאת. המצב הולך ומתדרדר בכל מקום, בכפרים הערבים, בכפרים היהודים. עם שלא מכיר את העם האחר, לא מכיר את התרבות שלו. אנחנו חיים במדינה אחת, ולא מכירים את התרבות של האחר. אז שומר חומות, באמת, כל מה שהיה סביב המצב והמתיחות במאי, ממש הראתה לנו, הוכיחה לנו שהקשר בין מה שקורה בתוך המדינה לבין מה שקורה בגבולות של המדינה, הוא קשר הדוק מאוד שאי אפשר להפריד אותו. אנחנו הנה רואים פה את התמונות, במאי יצאנו, באמת הרגשנו שזה המצב חירום, וזה מה שאנחנו עכשיו קמות ועושות, שרשרת שלום, שרשרת תקווה מול, ליד חומות ירושלים. אנחנו הולכות לעשות את אותו הדבר ביום רביעי הקרוב. אנחנו הולכות לעמוד ליד חומות ירושלים, בשרשרת ארוכה של, שרשרת אנושית ארוכה, שבאה ואומרת בדיוק את זה, אנחנו חייבות שיהיה פה שלום והאלימות תפסיק גם בתוך ישראל, גם בגבולות של ישראל, כולנו ביחד, אנחנו 4 מיליון אמהות פה באזור, ובסופו של דבר כולנו, זה מה שאנחנו רוצות לילדים שלנו, את היכולת לחיות בביטחון, בתקווה ובשלום. אז בעצם בוא ניתן רגע קצת מידע, ב-22 בספטמבר, כמו שאמרנו, מתחיל בגן העצמאות בירושלים, נכון? נכון, ב-4 נתכנס בגן העצמאות, צעדה קצרה מגן העצמאות לכיוון חומות ירושלים, שער יפו, נפרוס שרשרת משער יפו ועד הכיכר בהמשך. ומה שמייחד את היום שיש לו פרטנרות מפלסטין. נכון. מה שמנע מהם להגיע לירושלים, זה רק המקרה האחרון של האסירים, שקצת גם אצלהם באגדה יש להם הרבה בעיות שלא יכולות לצאת לכאן. גם הקורונה וגם המצב הביטחוני, אבל הם יהיו איתנו בכל דבר. והם איתנו, אנחנו בקשרי עבודה רצופים כל הזמן, וזה באמת מאוד מרגש, וגם כמו שנדיה ואני דיברנו מקודם, זה בעצם אחת התוצאות, וזה נולד מתוך העבודה המשותפת שלנו על הפרויקט הזה, על 4 מיליון אמהות. ואנחנו ערביות, אני ערבייה דרוזית, שאני מגשרת בין היהודיות לבין הפלסטיניות, וזה מאוד משמח אותי ונותן לי כזה אתגר שאני הולכת על זה עד הסוף. מדהים. גשר, גם היה לי ניסיון לפני, כן. גם היה לי ניסיון על זה עם הפלסטינים, שאנחנו חתמנו על הסכם מדיני לפני 4 שנים, אבל מקווה שנעשה את זה עוד פעם. אני מאמינה, לא רוצה לקוות. אני מאמינה שזה יקרה. עד כמה, סליחה לשאלה הבנאלית, אבל עד כמה אתם חושבות שאם ההגה היה בידיים של נשים, היינו ממזמן נמצאות במקום אחר? יום יבוא והכל יהיה בידיים של הנשים. כן, אני מאמינה בזה, כן. אין לי ספק, אנחנו רואות מה היה באזורים אחרים, אזורי סכסוך, הסכסוך הישראלי-פלסטיני, שהוא סכסוך מאוד קשה וארוך, הוא ודאי לא הסכסוך היחיד, הוא לא מיוחד. סכסוכים יותר קשים ממנו נפטרו ברחבי העולם, ובהרבה מאוד מקרים, בזכות נשים. נכון. בליבריה, בצפון אירלנד, בקולומביה, הרבה מאוד סכסוכים. אין לנו ספק, ובגלל זה אנחנו נשים עושות שלום. אנחנו באות ואומרות קדימה. ובהחלט, אם ההגה היה בידיים שלנו, אז כבר מזמן יכולנו...
אז אנחנו קודם כל נצא מפה בקריאה לצופים שלנו ולצופות שלנו, להצטרף לנשים עושות שלום, אחת התנועות המדהימות והיפות שיש במדינה. מלבד העובדה שכשאת הופכת להיות אימא, את מבינה עד כמה זה חשוב לעשות את מה שאתן עושות. נכון. אז תודה רבה לכן. 22 בספטמבר, מתחילים בגן העצמאות בירושלים, שרשרת אנושית להביא מתאחדים כדי לבנות עתיד של שלום וביטחון לילדינו עם הנשים המדהימות האלה. תודה רבה לכן. תודה רבה. ותודה רבה לכן על מה שאתם עושות. תודה.